להנחיל את זה לקורסים הבאים, בנושא של הלוגיסטיקה, לגבי הנושא של האוכל, מה שאני הפקתי לקחים, אם נניח שיש לכם אותו קונסטלציה כזאת של קבוצות, חייבים להפריד את הנושא של האוכל, לקחת קבוצה, נגיד, אתם עושים את ארוחת בוקר קומפלט, כמו שהיא, תקנו אותה, תכינו אותה, תביאו אותה, הכל כמו שצריך. אותו דבר לגבי הצהריים, אותו דבר לגבי הערב. לא יכול להיות מצב, כמו שעשינו פה, אמנם זה עבדנו מאוד קשה בשביל שזה יגיע למצב הזה, אבל לפי דעתי, התובנה שאני הבנתי מכל הסיפור הזה, שבאמת כל אחד, כל קבוצה תעשה לעצמה את האוכל, תכין לכולם. אבל היא תהיה אחראית מההתחלה עד הסוף על ארוחת בוקר, צהריים וכן הלאה. מה, גם הקניות? כן, שנייה. אם אתם זוכרים, שחיון דיבר על הסיום, על התרגיל סיכום של הקורס, דיברנו על התלבטויות, דיברנו על האם זה נכון או נכון, חשוב לנו, קשה לשמוע, האם כסיכום של קורס כזה, זה נראה לכם... עשר. כי זה פעם ראשונה שאנחנו עושים את זה, לפני זה עשינו מתכונת אחרת, וחשוב לשמוע את התגובות שלכם, האם זה באמת מסכם, האם זה מעמיד את האנשים באותו ההתמודדות שאליה התכוונו. התשובה היא 10. גם מה שהיה בפעם הקודם שלנו השוואה. אני לא אשמור את הבוקר, אני חושב שאני בסך הכל נהניתי, אני חושב שהחלוקה על הקבוצות והביצוע הזה, בשונה מהיום הראשון, ההתחלה של היום הראשון שהייתה שיירה גדולה ועם הרבה התקלות בבת אחת, כאילו, הדברים באו בהמשך, יותר מרווח, זה על פני שלושה ימים, יש מספיק זמן כאילו לתרגיל כל מיני דברים, ו... זה מסע, זה כיף, זה נסיעה, וזה לא איזה אימון בחורשן או אימון באתר אחר שבאים ועושים איזה משהו... קופי רנגלר. זה מסע, זה כיף, זה נסיעה. אני נהנית עם זה. זה כיף עושה. ערב, מה הצעיר? אני חושב, המסע, אני חושב שמסע הזה, המבחן הזה, הסיכום, זה הוא לא רק מבחן, הוא אפילו אולי חלק קטן, זה בשבילנו, זה קודם כל טיול יפה, גיבוש יפה, ואני חושב שזה ממש חיזק את הקשר בין החבר'ה, ואני פשוט מאוד אוהב בשבילי הנעד. שאלה, איך אתם מרגישים בתור מדריכים? אתם הקניתם ידע, חבורה הזאת, והיום אתם מרגישים שמה שהקניתם הם יודעים. אני דיברתי על זה אתמול בשיחת סיכום, אלא מהי תאורה איתה. נרדם. ואני אמרתי... שינם את החומר בזמן. שאני ממש רוצה להגיד לך ששמחה אמיתית וגאווה אמיתית לראות אתכם מה שאתם עושים. ואמרתי גם את רוח, אתכם לא היה. שיש חבר'ה שבאו לכאן בקורס ברמות שונות, אחד שבאו ג'יפאי 15 שנה, 20 שנה אולי אפילו, ואחד שחמש שנים, ומתורגל וכאלה וכו'. ואחד, ואחדים שלא ידעו, לא יודעים בכלל מה זה ג'יפ. ואתה יודע מה? אמרתי, תן, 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 בוקי, רגע. שנייה אחת. בוקי, אתה... שנייה אחת, שאלת אותה. נימוס, נימוס. הוא לא שומע. ועושה את הלב ג'יפ. שאלת שאלה, חכה לתשובה. אני נותן דוגמה את פרח, אחד שפעם ראשונה בחיים שלו. התוודע אל הג'יפ, וראיתי מה הבן אדם הזה עושה. במהלך הקורס. חבל על הזמן. אז אני חושב שהידע שהקננו, הוא קנו אותו אנשים בצמאון רב. להערה שהעיר דוקטור פירס, תקשיבו, אחת, תמיד אני רואה בקורס הזה, אחד מהדברים הטובים שזה נותן, זה החברותה, זה הגיבוש החברתי ביניכם, זה היווצרות של קבוצות שאחרי זה גם ממשיכים לטייל ביחד, וזה בסיום הקורס, בניגוד הקורסים הקודמים, וזו התובנה אחת הגדולות שאני לוקח. לוקח, תמיד זה היה, אתה זוכר עמוס, עם מלחמות והחבר'ה זה, כאן זה לא היה, זה זרם יפה מאוד, ועשיתם הכל,